שלום וברכה, מסכת ברכות, דף נון ג' עמוד א'. נתחיל שורה אחת בסוף העמוד הקודם. תנו רבנן, אור ששבת מברכין עליו, ושלא שבת אין מברכין עליו. צריך שהאור ישבות, הכוונה היא, בהבנה הפשוטה, אור שבכלל לא דלק, הפעם הראשונה שהוא דולק, זה מוצאי שבת. שואלת הגמרא, מה היא לא שבת? הנה אם הלא שבת מחמת מלאכה. אפילו מחמר ממלאכה דהתירה, זאת אומרת, אסור שבכלל האור יהיה דלוק, צריך שיתדליק אותו רק במוצאי שבת. אומרת הגמרא, זה לא נכון. והתניא, אור של חיה, הכוונה היא יולדת, ושל חולה, מברכין עליו, למרות שהוא דלק בשבת. בכל זאת, אפילו שהוא דלק בשבת לשם היולדת או החולה, מותר לברך עליו במוצאי שבת. אם כן, אין בעיה שהוא ידלק. אלא אומרת הגמרא, אמר רב נחמן בר יצחק, מהי שבת? ששבת מחמת מלאכת עבירה, שלא נעשתה בו עבירה. אומרת הגמרא, תניא נמי הכי, עששית שהייתה דולקת והולכת כל היום כולו, אפילו מערב שבת, נניח שיש בה הרבה מאוד שמן, הדליקו אותה מערב שבת, ולמוצאי שבת מברכין עליה. זאת אומרת, לא צריך שהאור לא יהיה דלוק בכלל, אלא צריך שלא יהיה דלוק מחמת עבירה. מישהו הדליק בכוונה, במזיד, נר שלא לשם חולה בשבת, עליו אסור לברך, על אחרים מותר. תנו רבנן, נוכרי שהדליק מישראל במוצאי שבת, וישראל שהדליק מנוכרי במוצאי שבת, מברכין עליו. כן מותר לברך עליו. עוד מעט נראה למה, הרי זה לכאורה נר שעשה מלאכת עבירה בשבת. אבל בכל זאת מותר לברך עליו במוצאי שבת. אבל נוכרי מנוכרי אין מברכים עליו. אם זה נוכרי שהדליק מנוכרי אחר, על זה אסור לברך. שואלת הגמרא מיד, מה ישנה נוכרי מנוכרי דלו? משום דלא שבת, הרי אתה אמרת לי שנר שלא שבת לא מברכים עליו, אז נוכרי מנוכרי לא משום שהוא לא שבת? איך ישראל מנוכרי נמי הלא שבת? אומרת הגמרא, למה מותר לברך על נר שישראל הדליק מנוכרי במוצאי שבת? הרי הנר הזה דלק, הנר של הנוכרי דלק בשבת. כמו שאמרת לי לגבי נוכרי מנוכרי שהוא לא שבת, גם ישראל מנוכרי לא שבת. למה בזה אתה מתיר ובזה אתה אוסר? אומרת הגמרא, וכי תאימה הח איסורה, אז עלי, והאחרין הוא, וביד עדי ישראל כמית ילדה. ואם אתה רוצה להגיד לי ולהסביר לי, אתה יודע למה ישראל מנוכרי מותר? כיוון שברגע שהדליק הישראל מהנוכרי, זה כבר משהו אחר לחלוטין, זה אש חדשה ונר חדש. ממילא מותר לברך עליו במוצאי שבת. אומרת הגמרא, אז מה תעשה עם המקרה הבא? אלא הדתניא, המוציא שלהבת לרשות הרבים, חייב. שזה דין מעניין מאוד. אם בשבת הוא הוציא שלהבת, האם זה נקרא הוצאה? האם זה נקרא מלאכת הוצאה כמו שהוא מוציא חפץ? אומרת הגמרא, כן, חייב. אומרת הגמרא, אבל מה היא חייב? מה שעקר לא הניח, ומה שהניח לא עקר. אם אתה רוצה להגיד לי שזה נר חדש לגמרי, אם כן, הנר שמונח כאן ברשות היחיד, ואני הדלקתי נר אחר והעברתי אותו לרשות הרבים, זה שלהבת חדשה, ואין כאן עקירה מרשות היחיד, והנחה ברשות הרבים, כמו שנלמד עוד מעט במסכת שבת. לכן אומרת הגמרא, אם אתה מסביר לי שזה שלהבת חדשה, ממילא אני כבר לא יכול לחייב גם בהוצאה. סימן שזה לא שלהבת חדשה ונוכרי, וישראל שהדליק מנוכרי, זה עדיין אותו נר, אז איך אתה מתיר את זה? אלא אומרת הגמרא, לעולם די איסורה נמי איתי. וכי כמברך, התוספתא דהתירא כמברך. דין מעניין מאוד. למשל, ישראל שהדליק מנוכרי, הנר של הנוכרי דלק בשבת, ובאמת עליו לבד אסור לברך בהבדלה. אלא מה? כשאני מדליק נר מהגוי, אני מוסיף חלק שלהבת של היתר. כל שלהבת חדשה שאני מדליק בוערת על ידי משהו חדש, ויש בצד היתר. אני מברך על אותו צד היתר. אומרת הגמרא, אי הכי נוכרי מנוכרי נמי, אז אם כן, תתיר גם גוי מגוי. גוי שהדליק במוצאי שבת מנר אחר של גוי שדלק בשבת, גם הוא יש בו צד היתר, אז למה אסור לי לברך עליו? היא אומרת הגמרא, אין הכי נמי, באמת אתה צודק, היה אמור להיות מותר. הגזירה משום נוכרי ראשון ועמוד ראשון. זאת אומרת, באמת היה צריך להתיר את זה, אלא למה אני בכל זאת אוסר? גזירה משום נוכרי ראשון, הכוונה היא שאתה תברך על נר של נוכרי, ועמוד ראשון, הכוונה היא אומרה שהיא סמוך לחשיכה ממש, ממש מוצאי שבת, ראיתי את הנר של הנוכרי וברכתי עליו. כאן עדיין לא הייתה תוספת של היתר, כיוון שלא הייתה תוספת של היתר, זה נר שאסור לברך עליו. אז אסרו גם נר שהדליק נוכרי מנוכרי אחר, שמה תברך על נר של נוכרי ראשון, ועמוד ראשון, הכוונה היא שלהבת חדשה, שעדיין לא הספיקה להוסיף היתר. תנו רבנן, היה מהלך חוץ לקרח, וראה אור.
אם רוב נוכרים אינו מברך, שזה נרות שדלקו באיסור ואסור לברך. אם רוב ישראל מברך, אם רוב ישראל מברך, זאת אומרת, אם הוא יודע שרוב האנשים בעיר הם ישראלים, ראה אור, מותר לברך עליו, שהולכים אחר הרוב. מן הסתם זה אור של ישראל שהדליקו במוצאי שבת, או שלא נעשה בו איסור, ומותר לברך עליו. שואלת הגמרא, הגוף הקשיא, אמרת, אם רוב נוכרים אינו מברך, המחצה על מחצה מברך. אמרת, רוב נוכרים באותה עיר, אסור לברך. אבל אם זה בדיוק חצי חצי, מותר לברך. והדרתני, אם רוב ישראל מברך, המחצה על מחצה אינו מברך. תחליט, זה רוב נוכרים אסור אבל חצי חצי מותר, או רוב ישראל מותר אבל חצי חצי אסור. אלא אומרת הגמרא, בדינו דאפילו מחצה על מחצה נמי מברך. אם זה בדיוק חצי חצי ואתה הולך ליד העיר הזאת, מותר לברך על האור. ואיידה דתנא רישא, רוב נוכרים תנא סיפא רוב ישראל. זאת אומרת, באמת הדין המקורי הוא שאם רוב נוכרים הם בעיר הזאת, אז אסור לברך, אבל מחצה על מחצה מותר. כתבת לי בסוף רוב ישראל, הכוונה היא גם מחצה על מחצה, זה מספיק. ובגלל שכתבת ברישה רוב, כתבת גם בסעיף הרוב. אבל העיקר של הרוב זה ברישה, רוב נוכרים אסור, מחצה על מחצה מותר. תנו רבנן, היה מהלך חוץ לקרח וראה תינוק ואבוקה בידו. בודק אחריו, אם ישראל הוא מברך, אם נוכרי הוא אינו מברך, אתה רוצה לברך הבדלה, אתה רואה ילד הולך עם אבוקה, אם הוא ישראל, מותר לך לברך. שואלת הגמרא, מה יראה תינוק? למה דווקא תינוק? אפילו בוגר, אפילו גדול נמי, אפילו מבוגר. למה דווקא תינוק? אמר, ויהודה אמר רב, הכה בסמוך לשקיעת החמה עסקינן. ממש מיד בצאת שבת. גדול מוכח המילתא דוודאי נוכרי. אם זה גדול, לא יכול להיות שאדם ילך עם אבוקה בחוץ, כשהוא גדול ישראל, מיד מוצאי שבת הוא כבר ידליק אש. אבל אם זה תינוק, אימר ישראל הוא, ואקרא ונקית. זאת אומרת, אם אתה אומר אם זה תינוק, אתה יכול להגיד שהוא קרא לו ולקח את האבוקה הזאת. אבל האבוקה הזאת דלקה, למשל, במשך כל השבת. ישראל לא מיד לוקח מוצאי שבת אבוקה והולך איתה. תינוק יכול בטעות לקחת. לכן אם זה ישראל, מן הסתם זה אור של היתר, הוא מותר לך לברך. תנו רבנן, היה מהלך חוץ לקרח וראה אור. אם עווה כפי הכבשן, מברך עליו. ואם לאו, אינו מברך עליו. אנחנו, יש פה כלל חדש שמלמד אותנו הגמרא. מותר לך לברך על אור של הבדלה, רק אם הוא נעשה לשם אור ולא לשם שום דבר אחר. אם זה גדול כפי הכבשן, כוונה אם זה עווה מאוד כמו אש שיוצאת מהכבשן, כנראה שזה נעשה לאורה, הוא מותר לברך עליו. ואם לא, אין מברכים עליו, שהוא נעשה רק לבשל אומר רש"י או לכל צורך אחר, אבל אם הוא לא עווה מספיק, הוא לא מספיק לאור, וממילא אסור לברך עליו. תן אחד האור של כבשן מברכים עליו, ותן יעידך אין מברכים עליו. אומר רש"י, אומרת הגמרא, לא קשיא, הבתחילה, הלבסוף. רש"י מסביר כאן שבתחילה, הכוונה היא, בתחילת שריפת אבנים, אין האור בשביל העיר. כשמתחילים את הכבשן, אז קודם כל שורפים את האבנים כדי לייצר אותם, שורפים אותם, ממילא אומרת הגמרא, אומר רש"י, שבתחילה זה לא נראה, בכלל לא נעשה כדי להעיר. אבל לבסוף, לאחר שנשרפו האבנים רובן, אז מדליקים שם אור גדול, וזה להעיר, ועל זה מותר לברך. אומרת הגמרא, תן אחד הוא של תנור ושל קיריים מברכים עליו. ותן יעידך אין מברכים עליו. לא קשיא, כן, הבתחילה, הלבסוף. זאת אומרת, שוב, בהתחלה עושים את זה רק כדי לחמם קצת, ממילא זה לא לאורה ואסור לברך על זה. אבל בסוף, שרוצים כבר לראות, אז ממילא זה לברך עליו. אפשר לברך כיוון שזה לאור. תן אחד אור של בית כנסת ושל בית המדרש מברכים עליו. ותן יעידך אין מברכים עליו, אז מותר לברך על אור של בית כנסת או אסור? אומרת הגמרא, לא קשיא, הדאי כאדם חשוב, הדלי כאדם חשוב. אם יש אדם חשוב, כנראה שהדליקו את האור לכבודו, וזה לא כדי להעיר, אלא רק לכבוד האדם החשוב, ממילא אסור לברך עליו. אבל אם זה אם אין שם אדם חשוב, ממילא הדליקו את זה בשביל להעיר, ועל זה מותר לברך. אומרת הגמרא, ויבית אימא, והדאי כאדם חשוב. בשני המקרים, גם שאמרו שמברכים עליו, גם שלא מברכים עליו, בשניהם יש אדם חשוב, ולא קשיא. הדאי כחזנה, הדלי כחזנה. חזנה זה אותו אדם שבעצם הוא משמש את בית הכנסת וגם אוכל שם בבית הכנסת. אם כן, אם יש חזנה, הוא צריך את האור בשביל לאכול, מותר לברך באותו בית כנסת על האור. אבל אם אין באותו בית כנסת חזנה, האור נעשה לאדם החשוב, לא לשם אורה, ולכן אסור לברך עליו. ויבית אימא, והדאי כחזנה, ולא קשיא, הדאי כסהרה והדלי כסהרה. אם יש ירח, והירח מספיק מאיר,
מסתם הנר נעשה רק לשם כבוד ולא מברכים עליו. אבל אם אין ירח, כנראה שהאור הזה הוא בשביל להאיר, הוא מותר לברך עליו. תנו רבנן, היו יושבים בבית המדרש והביאו אור לפניהם. בית שמאי אומרים כל אחד ואחד מברך לעצמו. ובית הלל אומרים אחד מברך לכולם. למה? משום שנאמר ברוב עם הדרת מלך. בישלמה זה פסוק במשלי. בישלמה בית הלל מפרש את העמה ברוב עם. אלא בית שמאי, מה הייתה עמה? כל אחד ואחד מברך לעצמו. כסב רבי משום ביטול בית המדרש. היה ביטול בית המדרש, כל אחד יברך עליו עכשיו. סליחה, אם אחד יברך לכולם, כולם יצטרכו להפסיק ולשמע את ברכתו ולענות אמן. לכן עדיף שכל אחד יברך לעצמו ולא יבטל את כולם. תניא, נמי אחי של בית רבן גמליאל, לא היו אומרים מרפא, כמו אסותא לבריאות, אחרי התעדשות בבית המדרש, מפני ביטול בית המדרש. עכשיו אתה תרצה להגיד כל פעם לבריאות והכל, יש בזה משום ביטול בית המדרש, והם לא נהגו להגיד את זה שם. הם מברכים לא על הנר ולא על הבשמים של מתים. למה? מה הייתה? מה? נר לכבוד דודי אביד, אז זה לא נר לשם אורה, זה נר נשמה, נר לזיכרון, נר לשם כבוד, על זה אי אפשר לברך את ברכת מאורי האש. בסמים, לעיבור עריך הוא דאבידי. את הבסמים סמים שם לא כדי שאנשים יריחו ריח טוב, אלא כדי שלא יריחו את הריח הלא נעים של המת. לכן זה לא לשם ריח, וממילא לא מברכים על זה. אמר רב יהודה אמר רב, כל שמוציאים לפניו, הכוונה היא למת. אם יש לוויה ביום, אם מוציאים נר, זה כנראה לשם חבוד ולא לשם אור. לכן, כל שמוציאים לפניו ביום ובלילה, אין מברכים עליו. מוכח, אפילו אם הלוויה היא כרגע בלילה, לא עלינו. אם הלוויה הזאת היא בלילה, והם מוציאים נרות, אתה לא יכול לברך על הנר הזה, אם גם אם המת הזה היה יוצא ביום, היו מוציאים לכבודו נרות, כיוון שזה נר לשם כבוד ולא לשם אורה. אבל כל שאין מוציאים לפניו אלא בלילה, כן מברכים עליו. אמר אבונה, בסמים של בית הכיסא ושמן העשוי להעביר את הזוהמה, אין מברכים עליו. שוב, זה רק כדי להעביר את הריח הרע ולא לשם לעשות ריח טוב. למימר דחוליך דלב לריח אבידה, לא מברכים אני לווי. זאת אומרת, הכלל שיוצא אומרת הגמרא, שכל פעם שזה לא אביד לריח, זה לא עשוי לשם ריח, לא מברכים עליו. שואת הגמרא, מייטי וי, הנכנס לחנותו של בסם והריח ריח, אפילו ישב שם כל היום כולו, אינו מברך אלא פעם אחד. בחנות של בסם הוא כמובן מוכר בסמים לכל הצרכים, לא רק לשם ריח טוב, אלא למשל להעביר ריחות רעים אחרים. אומרת הגמרא, אדם שנכנס לשם, אם הוא יושב שם כל היום, למרות שהוא כל הזמן מריח, מברך פעם אחת. נכנס ויצא, נכנס ויצא, מברך על כל פעם ופעם. שואת הגמרא, וההכה דלב לריחה הוא דאבידה, וכם מברך, הרי כאן זה לא עשוי לשם ריח, זה חנות שמוכרים בה. למה מברך הזה? אומרת הגמרא, אין לריחה נמי הוא דאבידה, כי היכי דנירחו אינשי, ונייטו ונזבון מיני. אומרת הגמרא, אין, באמת לריח זה נעשה. ולמה? כי הוא רוצה הבשם, בעל החנות רוצה שאנשים יריחו את הריח הטוב ויבואו לקנות ממנו. ממילא זה כן נעשה לריח, וממילא יכול לברך על זה. תנו רבנן, היה מהלך חוץ לקרח והריח ריח. אם רוב עובדי כוכבים אינו מברך, אולי זה חס ושלום, עבודה זרה, אם רוב ישראל מברך. רבי יוסי אומר, אפילו רוב ישראל נמי אינו מברך. למה? מפני שבנות ישראל מקטרות לכשפים. שאתה כמר מיד, אתו כולו לכשפים מקטרן, מה אתה אומר שכל בנות ישראל מקטרות לכשפים, ולכן אפילו אם רוב ישראל אסור לי לברך על הריח? אומרת הגמרא, לא. הבלי מיעוטה לכשפים, ומיעוטה נמי לגמר את הכלים. לגמר את הכלים פירושו לכבס את הבגדים בריח טוב. רש"י מסביר כאן, לבשם בעשנו את הבגדים. היו מבעירים אש עם בשמים, וככה זה היה מבשם את הבגדים. אומרת הגמרא, אם כן, יש לנו מיעוט שמקטרות לכשפים, מיעוט שמגמרים את הכלים, איש תקחרו בדליו לריח אביד. אז אם כן, זה כבר יוצא, המיעוט הזה והמיעוט הזה, הם כבר הרוב, שזה לא נעשה לשם ריח טוב, אלא לשם דברים אחרים. ממילא, וכל רובה דליו לריח אביד לא מברך, ואתה צריך שיהיה רוב כדי לברך על הבשמים האלה. אמר רב חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, המהלך בערבי שבתות בטבריה ובמוצאי שבתות בציפורי והריח ריח אינו מברך. למה? מפני שחזקתו אינו עשוי אלא לגמר בו את הכלים. אז היו מחפשים בציפורי, היו מחפשים במוצאי שבת, בטבריה בערב שבת. ממילא אתה יודע שהריח הזה לא נעשה לשם ריח טוב ולא מברכים עליו. תנו רבנן, היה מהלך בשוק של עקום, נתרצה להריח, הרי זה חוטא. כיוון שיכול להיות שזה לשם עבודה זרה, והוא רוצה להריח את זה, זה חטא. אומרת הגמרא, ואין מברכים על הנר עד שיאותו לאורו.
אמר רב יהודה אמר רב, לא יאותו, יאותו ממש. הסברנו במשנה שיאותו, הכוונה היא צריך שיהנה מהאור. אז רב אומר, לא צריך ממש ליהנות מן האור, אלא כל שאילו עומד בקרוב, הוא משתמש לאורה, ואפילו בריחוק מקום. דין מעניין מאוד, שאתה לא חייב להגיש את היד, כמו שאנחנו נוהגים, אל האש, וממש לראות את את האצבעות על ידי האש, אלא מספיק שאתה אפילו לא הגשת את היד, אבל במקום שבו עמדת, אם היית מגיש את היד, היית רואה ונהנה מהאור, זה מספיק לפי רב. לא צריך שממש ייהנה, אלא שיהיה יכול ליהנות בריחוק המקום שהוא עומד מהנר. וכן אמר רב אשי, בריחוק מקום שני. מיתילי, אומרת הגמרא, הייתה לו נר תמונה בחיקו, או בפנס, או שראה שלהבת ולא נשתמש לאורה, או נשתמש לאורה ולא ראה שלהבת, אינו מברך עד שיראה שלהבת וישתמש לאורה. לא מספיק שהוא יראה שלהבת ולא ישתמש, או שהוא ישתמש ולא יראה. למשל, אומרת הגמרא עוד מעט, הוא יעמוד בקרן זווית, אז הוא רואה את האור, אבל לא רואה את מקור האור, את השלהבת. אומרת הגמרא, זה לא מספיק בברייתא. צריך שגם יראה וגם ישתמש. אומרת הגמרא, בישלמה משתמש לאורה ולא רואה, שלהבת משכחת לה, דקיימה בקרן זווית, איך יכול להיות דבר כזה? הוא עומד בקרן זווית, הוא עומד בפינה, אז הוא רואה את האור שבוקע, אבל הוא לא רואה את השלהבת עצמה, זה יכול להיות. אלא ראה שלהבת ולא משתמש לאורה, איך היא משכחת לה? אומרת הגמרא, איך יכול להיות? לאו דמרחקה? איך יכול להיות שאדם רואה שלהבת ולא משתמש לאורה? זאת אומרת שהוא לא משיט את ידו כדי לראות את האצבעות. זאת אומרת, צריך שגם יראה וגם יהנה לאורה. אומרת הגמרא, לא. כגון דאמיה ואז לה. הכוונה היא, האור הוא מעומעם והוא לא היה מאיר עליו. גם אם הוא היה מושיט את היד, הוא לא היה מאיר לו. זה גם לפי רב לא בסדר. אבל אם האור הוא חזק ואם האדם היה מושיט את היד, היה נהנה לאורו, זה מספיק לשיטת רב, והברייתא הזאת לא סותרת את שיטתו. תנו רבנן, גחלים לוחשות מברכין עליהם, עוממות אין מברכין עליהם. שואלת כמה, מה זה עוממות, מה זה לוחשות? היחידה מלוחשות. אמר רב חיסדא, כל שאילו מכניס כיסם לתוכם כיסם, ודולקת מאליה. זאת אומרת, הן כל כך חמות וכל כך בוערות, שאם היית מכניס כיסם הוא מיד היה בוער, זה נקרא גחלים לוחשות. פחות מזה, זה עוממות. אז לוחשות מברך, עוממות לא. איבאי עליהו, אומרת הגמרא, עוממות באלף או עוממות בעין. תשמע דאמר רב חיסדא בר דימי, ארזים לא עממוהו בגן אלוהים. זה פסוק שמופיע ביחזקאל, ארזים לא עממוהו בגן אלוהים, ברושים לא דמו, יחזקאל שם. אומרת הגמרא, סימן שצריך לומר עוממות בעין. ורב אמר, יאותו ממש. רב החולק ואומר, מה פתאום, צריך שממש יהנה מהנר. וכמה אמרו לה, איזה הנאה צריך? כדי שיכיר בניסר לפונדיון, יבחין בין שני סוגי מטבעות. חזקי אמר, כדי שיכיר בין מלוזמה של טבריה למלוזמה של ציפור. של ציפורי, רש"י אומר משקל, אחרים אומרים עוד שני סוגי מטבעות, הכוונה היא שידע להבחין על ידי האור בין שני סוגי דברים. רב יהודה מברך עדווי עדה דיילה. זה רחוק מאוד מביתו. עדווי, הכוונה היא בביתו של עדה דיילה. זה הרחוק מביתו. ובכל זאת, אם היה מושיט את היד, היה יכול ליהנות. אז הוא סובר, כמו שיטתו, שלא חייב להיות קרוב, מספיק שיהנה אפילו בריחוק מקום. רבה מברך עדווי גוריה ברחמה, שזה היה מאוד קרוב אליו, לשיטתו, שזה צריך להיות קרוב. אביי מברך עדווי ברבוע. אמר ויודע אמר רב, אין מחזרים על האור כדרך שמחזרים על המצוות. זאת אומרת, אדם לא צריך לחפש נר אם אין לו נר. אם יש לו נר, מברך עליו. אין לו נר, לא צריך לחזר אחריו ולחפש. אמר רב זעירא, מרי שווה מאדרנה. בהתחלה הייתי מחפש כל פעם נר. כיוון דשמען עליהד רב יהודה אמר רב, שאמר שלא צריך לחזר, אנא נמי לא מהדרנה, אני גם לא מחזר אחריו, אלא אם מכללי ממילא מבריך נא. אם באותו מקום שאני עושה הבדלה יש נר, אני עושה. אם לא, אז לא. אומרת הגמרא, מי שאכל ושכח, האם צריך לחזור למקומו לברך? בית הלל אומרים, יברך במקום שנזכר, ואילו בית שמאי אומרים, מה פתאום צריך לחזור למקום שאכל ולברך שם? אמר רב זיבדי, תאמר רב דימי בר אבא, מחלוקת בשכח, אבל במזיד דברי הכל יחזור למקומו ויברך. אדם שבמזיד עזב את המקום כדי לברך במקום אחר, חייב גם לבית הלל לחזור ולברך במקום שאכל. שואלת הגמרא, פשיטא, מה החידוש? ושכחתנן, כתוב במפורש שכח, לא מזיד, אלא שוגג.
מה עוד התאימה אומרת הגמרא, הוא הדין אפילו במזיד, והי דקטני דשכח להודיעך כוחן דבית שמי כמה שמלן שלו. אולי תגיד שבעצם מה שכתוב במשנה ושכח, לא להגיד לך שרק בשוגג יש מחלוקת, אבל במזיד כולם מסכימים שחוזר, אלא להגיד לך שגם במזיד הם חולקים. ולמה כתוב שכח? כדי להגיד לך שבית שמי כל כך מחמרים שאפילו בשוגג הם מחייבים אותו לחזור. אומרת הגמרא, לא, הפשט הוא שבאמת במזיד כולם מסכימים שחייב לחזור. אומרת הגמרא, תניא, אמרו להם בית הלל לבית שמי, לדבריכם, מי שאכל בראש הבירה ושכח וירד ולא ברך, יחזור לראש הבירה ויברך? אמרו להם בית הלל לבית שמי, לא הגיוני לחייב אדם שאכל בראש ההר ועכשיו ירד מההר ונזכר שלא ברך, תחזור ותעלה עד למעלה ותברך שם. זה לא הגיוני, אמרו להם בית הלל לבית שמי. אמרו להם בית שמי לבית הלל, השיבו להם, לדבריכם, מי ששכח ארנקי בראש הבירה, אם היית שוכח שם ארנק מלא כסף, לא היית חוזר, לא יעלה ויתלנה, לכבוד עצמו הוא עולה, לכבוד שמיים לא כל שכן. הרי לכבוד שמיים, אם לכבוד עצמו היה עולה, ודאי שלכבוד שמיים היה צריך לעלות. אומרת הגמרא, הנהו תרי תלמידי. אותם שני התלמידים, אחד עביד בשוגה כבית שמי, אחד יחמיר על עצמו, ושכח לברך, חזר למקום שבו הוא אכל, כשיטת בית שמי ולא כשיטת בית הלל, הוא יחמיר על עצמו, ואשכח ארנק הדדה, ומצא שם ארנק של זהב. ואחד עביד במזיד כבית הלל, ואחד עשה בכוונה כבית הלל, עזב את מקום האכילה, ובכוונה הלך למקום אחר כדי לברך, ואכלי אריה, ואכל אותו אריה. רבא בר בר חנה וכאזיל בשייר אותה. אכל ואישתלה ולא בירך, הוא הלך בשיירה בדרך, שכח ולא בירך, ואחרי זה נזכר כשהם כבר עברו למקום אחר. אמר, היכי אבי, מה אני אעשה? אני רוצה לחזור ולברך במקום שבו אכלתי. אי אמין אלו אנשי לברך, אם אני אגיד להם ששכחתי לברך, אמרי לי, בריך כל אחד המברכת לרחמנה, מברכת. זאת אומרת, אתה תברך, אתה איפה שתברך זה יהיה מספיק טוב, אתה לא חייב לחזור ולברך במקום שאכלת. מוטב דאמין עליהו אנשי יונה דדאבה, עדיף שאני אגיד להם ששכחתי יונה של זהב. אמר להו, אנטרו לי, תשמרו לי, תחכו לי, דאנשי יונה דדאבה, וכמובן הם חיכו לו, כשהוא אמר שהוא שכח יונה של זהב. אזיל ובריך ואשכח יונה דדאבה, הלך לשם ובירך ומצא יונה של זהב. עכשיו דגמר, מה ישנה יונה? למה דווקא יונה? דמטילי כנסת ישראל ליונה, שנים שלו כנסת ישראל ליונה. תכתיב, כנפי יונה נחפה בכסף ועברותיה, הכוונה היא לכנפיה, בירקרק חרוץ. מה יונה אינה ניצולת אלא בכנפיה? רש"י מסביר כאן, או שהיא בורחת או שהיא נלחמת בהם, על ידיהם היא ניצלת. אף ישראל אינה ניצולים אלא במצוות. הכנפיים של ישראל זה המצוות. עד אם מתי הוא מברך? זאת אומרת, עד כמה, המשנה אמרה, עד שיתעכל המזון שבמאב. אומרת הגמרא, כמה שיעור עיכול? נו, אז מתי, איך אני יודע כמה זמן אני עוד יכול לברך? אין לי שעון, אין לי כלום. האם, לפי מה אני מודד? אמר רבי יוחנן, כל זמן שאינו רעב. לעומת זה, ריש לקיש אמר, כל זמן שהיא צמה מחמת אכילתו. כל עוד הוא צמא מחמת אכילתו, יכול לברך, אחרי זה כבר לא. אמר לרבי אמר בר שלמיה למר זוטרה, ואמר לרבי אמר בר שיזבי למר זוטרה, מי אמר יש לקיש אחי? ואמר רב עמי אמר יש לקיש, כמה שיעור עיכול כדי להלך ארבע מילים. פה כותב, הוא אומר יש לקיש, כל זמן שיצמה. שם כתוב ארבע מילים. מה, איך מפרשים את זה? לא קשיא. כאן באכילה מרובה, רש"י אומר שאכילה מרובה זה ארבע מילים. כאן באכילה מועטת, זה עד שיצמה, תוספות חולק עליו, אומר הפוך, ארבע מילים זה אכילה מועטה, שיצמה זה ללא שיעור, באכילה מרובה. בא להם יין לאחר המזון, ראינו בראש הפרק, בא להם יין לאחר המזון, אין שם אלא אותו הכוס, ראינו מחלוקת בית שמאי בית הלל. בית שמאי אמרו, מברך על היין ואחרי זה על המזון, בית הלל אומרים, מה פתאום? קודם כל מזון ואחרי זה יין, שהיין, שברכת המזון טעונה כוס. אומרת הגמרא, ואחרי זה גם ראינו מחלוקת נוספת במשנה לגבי קוטי המברך, לא מחלוקת אלא אמירה שקוטי אתה חייב לשמוע עד סוף ברכתו. אומרת הגמרא, לאמר עד ישראל אף על גב דלא שמע כול הברכה עונה, וכי לא שמע איך היא נאפיק. אתה רוצה לצאת בברכת היין, אבל לא שמעת את כל הברכה. איך אתה יוצא? אלא אמר אחי הברב, בשלא אכל עמהם, הוא רק רוצה לענות אמן. לענות אמן אתה יכול, גם אם לא שמעת את כל הברכה. וכן אמר רב נחמן אמר רב ברבוע, בשלא אכל עמהם. אמר לי רב, לחי הברי, לחי הבנו, ברי, חטוף ובריך, תהיה אתה זה שמברך, כשיש כוס של ברכה, תבקש אתה לברך, תחטוף ותברך אתה.
וכן אמר רבונה לרבא ברי, חטוף ובריך. אומרת הגמרא, למימר דמברך עדיף, ממן דענה אמן, משמע שהם חינכו את בניהם שעדיף לברך מאשר לענות אמן. והתניא רבי יוסי אומר, גדול העונה אמן יותר מן המברך. ואמר לרבי נהוראי, השמיים, ביטוי של חוזק של שבועה כזאת, כן הוא, תדע שהרי גוליירים יורדים ומתגרים במלחמה, וגיבורים יורדים ומנצחים. המשרתים של הלוחמים הם מתחילים במלחמה, אבל אלה שיורדים ומנצחים זה הגיבורים האמיתיים. מי שעונה אמן הוא זה שמסיים את הברכה. אלא אומרת הגמרא, תנאי. באמת יש מחלוקת בדבר הזה. דתניא, אחד המברך ואחד העונה אמן במשמע, אלא שממהרי למברך יותר מן העונה אמן. באמת, כשאומרים ברכו את השם, הכוונה היא גם למי שמברך וגם למי שאומר אמן על הברכה. אבל עדיף לברך, כך אומרת הברייתא הזאת, ממהרים למברך יותר מן העונה אמן. באי מיני שמואל מרב, מהו לענות אמן אחר תינוקות של בית רבן? אמר לי, אחר הכל עונים אמן, חוץ מתינוקות של בית רבן, הועיל ולהתלמד עשויים. כשאתה מלמד אותם ברכות, אתה לא יכול לענות אמן אחר הברכה שלהם, כיוון שזה רק להתלמד. והנמילי בדלו עידן מפטרה היו, אבל בעידן מפטרה היו עונים, כאשר הם עולים להפטרה וקוראים ומברכים, שם אתה עונה אמן. אבל כאשר הם לא מתכוונים, לא עולים להפטרה ומברכים, כמו שאומר כאן רשי, לא עונים אחריהם אמן. תלו רבנן, שמן מעכב את הברכה. מי שרגיל בשמן לאחר המזון שלו, לא יכול לברך עד שהוא שם שמן. דיבר רבי זילאי, רבי זיווי אומר, אינו מעכב. רבי אחא אומר, שמן טוב מעכב. מי שרגיל בשמן טוב לאחר, לאחר האוכל שלו, מעכב ולא יכול לברך ברכת המזון לפני שהוא שם שמן טוב. רבי זוהמי אומר, כשם שמזוהם פסול לעבודה בכהן, כך ידיים מזוהמות פסולות לברכה. כמובן שרבי זוהמי מדבר על הזוהמה, יש כאן איזה עניין בזה. אמר נחן בר יצחק, אנא לא זילאי ולא זיווי ולא זוהמי ידענה. אלא מתנית ידענה, אני לא מכיר לו את זה ולא את זה ולא את זה, הכוונה אני לא שמעתי את דבריהם, אני יודע ברייתא. מה בברייתא כתוב? דאמר רב יהודה אמרה, ואמר לה במתנית התנה, והתקדישתם אלו מים ראשונים, והייתם קדושים אלו מים אחרונים. כי קדוש זה שמן, אני השם אלוהיכם, זו ברכה. וכך הוא אמר שצריך לשים שמן, וזה מעכב את הברכה למי שרגיל בה. הדרן הלך אלו דברים, סיימנו בעזרת השם פרק שמיני. עד כאן.